אהלן. אנחנו בקרב דרמטי על המדינה שלנו, על שיטת המשטר שלנו, על החיים שלנו. שינוי שיטת החקיקה שמעבירים היום משנה את שיטת המשטר בישראל מדמוקרטיה לדיקטטורה. רק תזכרו, דיקטטורים רדפו אותנו כעם יהודי. התקומה של מדינת ישראל היא התקומה של העם היהודי, היא תקומה של מדינה יהודית ודמוקרטית. בן גוריון היה דמוקרט. ז'בוטינסקי, שב-1940 בחרדה גדולה נפגש עם ברל כצנלסון באירופה, היה דמוקרט. בגין היה דמוקרט. יצחק רבין היה דמוקרט. וזה היה יצחק רבין שקרא לדור שלי, קרא לדור שלנו להפוך את הכלכלה, להעז וליזום ולשנות את הכלכלה של מדינת ישראל. הם ידעו שלנצח בקלפי זה לא לבצע הפיכה שלטונית. הם דיברו בלשון חזונם של נביאי ישראל. בשם מי מובילי ההפיכה השלטונית האלה מדברים? נתניהו, לוין, רוטמן, בן גביר, בשם מי אתם מדברים? תראו לי נביא אחד, תראו לי דיבר אחד בתורה ובתנ"ך שלנו שבשורה, תראו לי שורה אחת במגילת העצמאות שמדברת את הערכים של האנשים האלה. כי הערכים שלכם הם הערכים של דיקטטורה. מגילת העצמאות היא מגילה של דמוקרטיה. נתניהו, לוין, רוטמן ובן גביר, מי אתם שתהפכו את שיטת המשטר בישראל? ההיסטוריה תשפוט אתכם כמי שרצו לבטל את מדינת העצמאות, כמי שהפכו את ישראל מדמוקרטיה חופשית לדיקטטורה חשוכה. בושה, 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 בושה. אתם מדברים בשם ירושלים. אני ירושלמי. אני יזם ירושלמי שבנה את החברות שלו כאן. הקמנו פה למעלה מ-160 חברות בירושלים. חיברנו בין האוכלוסיות השונות. אתם מפלגים ואנחנו מחברים. אנחנו מחברים את החרדים לתוך המהפכה החברתית של ישראל ואתם מוציאים אותם החוצה. אנחנו מושיטים את היד בירושלים, כן בירושלים, לאוכלוסייה הערבית ועושים איתם דברים ביחד, בתרבות,
בכלכלה, ובתעסוקה, בגאווה גדולה. אתם מדברים נגד ההייטק הישראלי, אני אגיד לכם משהו על ההייטק הישראלי. אנחנו מחברים בין קריית שמונה ובין הקיבוצניקים והדרוזים והערבים בגליל, ומרימים שם את אחד החזונות הכלכליים הגדולים של מדינת ישראל. אנחנו מחברים את באר שבע עם אוניברסיטת בן גוריון, עם הסייבר הישראלי, ובונים שם חיבור לדרום, ואתם מנתקים את הדרום. והגיע הזמן שתבינו, אם לא תהיה פה מדינה חופשית, לא תהיה פה כלכלה חופשית. תכניסו את זה טוב טוב לראש שלכם. ההייטק הישראלי שמפרנס מאות אלפי משפחות, הכלכלה הישראלית נמצאים בפרשת דרכים גדולה. העובדה שאתם הגעתם לפה היום, שאנחנו הגענו לפה היום להשמיע את קולנו, נשמע בעולם שיש ציבור בישראל שמדבר בעד דמוקרטיה ונגד דיקטטורה. דמוקרטיה! דמוקרטיה! שלנו על מחצבים ועל אוצרות טבע. אנחנו, אתם, בונים את הכלכלה הישראלית על הרעיונות, על הלב, על התשוקה, על הנשמה, על הנשמה. ותגיע פה דמוקרטיה, אנחנו ניתן את הנשמה שלנו, כמו שאנחנו נותנים את הנשמה על הרעיונות הכי גדולים של המאה. דמוקרטיה! אני גאה שכל כך הרבה תל אביבים ואנשים מכל המדינה נמצאים איתנו כאן בירושלים. תבינו טוב טוב שהגאולה תבוא מירושלים, והרוחניות שלנו היא לא פחותה מהרוחניות של אף אחד אחר כאן בירושלים. ואנחנו מעריכים לוחמים, ואנחנו מעריכים לוחמות. ואני רוצה לחזק את ידיהם של שומרי הסף. ואני רוצה כאבא לשלוש בנות לקבל את ההשראה שלי משתי נשים מרשימות שעושות ככל שביכולתם לשמור לנו את חזית הדמוקרטיה. אסתר חיות וגלי בירד מערה, תנו להם את הכבוד!
אנחנו גאים להיות ישראלים וישראליות שנלחמים על מדינה דמוקרטית. זה בנפשנו, זה בדמנו. אנחנו לא מדברים פה על כספנו, אלא אנחנו מדברים פה על חיינו. והמלחמה הערכית הזאת, אנחנו נמשיך לצעוד בגליל, בדרום, בתל אביב, וכאן, כאן בירושלים.